האם מותר להשיב שלום עליכם לחברו באמצע קידוש לבנה כאשר אני באמצע פסוק? לא, אי אפשר באמצע פסוק להפסיק. אז מה יעשה? או שיסמן לו כידוע ככה עושים, או שיגידו שלום עליכם בנענוע ראשו, בנימוס רב וכולו. הרי זה לא דין העומד ברומו של עולם. הרב, אתה חובה להגיד את השלום עליכם? מה? אתה חובה להגיד את השלום עליכם? ככה כתוב בסידור, אבל זה לא דין העומד ברומו של עולם, שאם הוא לא עונה לו. בכלל בפוסקים כתוב לומר שלוש פעמים שלום עליכם על אותו, לאותו אדם, ונוהגים שלושה אנשים. זה שלושה אנשים שהוא פחות חבר שלהם, כדי לצור שלום איתם, הוא אומר שלום. לא, זה לא משנה. תוך לכתוב ספר שלם על שלום עליכם, כל יחידים צה. האם מותר לי לפסוע, או צריך אני שאפסע שלוש צעדים לאחור שחברי עדיין לא סיים, אבל חזן מגיע עוד רגע לקדושה? אפשר לענות לקדושה לפני שפוסעים. לכן, שיחכה, ואחר כך יפסע. אין בעיה. אף על פי שמקום צפוף כמו פה, יש מחילה שהוא יפסע לפניו. אחרת אי אפשר פה לזוז, אבל אפשר גם לחכות. מה זה אומר המחילה הזאת? כאילו, אם אומרים שזה מטעם כוונה או מטעם שלא יבחרו לו בתוך ה... לא להתפלל מולו, אז המחילה הזאת על מולו? לעבור לפני המתפלל יש שתי שיטות. שיטה אחת, כי הוא חוצץ בין ובין השכינה. שיטה שנייה, שהוא מפריע לכוונה. חוצץ זה לא עוזר מחילה. אבל אם זה מפריע, עוזר מחילה, אז הוא מוכל לו שיפריע לו לשנייה אחת. האם מותר לי לספר את שמו של רב שלקח שוחד וישב במעצר? ודאי שלא, זה לשון הרע. לשון הרע זה גם על אמת, אלא אם כן זה לתועלת. צריך לשקול היטב אם זה תועלת או לא. עיין כללי לתועלת בסוף הלכות רכילות, לא בסוף הלכות לשון הרע. אפילו במשנה, במשנה יומה, בית גרמו, בית גרמו, לא רצו למד את הקטורת, כן רצו למד. זה לשון הרע. אבל זה לתועלת. שתדע שככה לא מתנהגים וככה כן. גם בתורה יש לשון הרע לתועלת. על קורח, ועל דתן ואווירה, מלא. אלא כל זה לשון הרע לתועלת. אני לא יודע אם יש תועלת לומר
שם הרב. יכול להיות שיש תועלת לומר, הנה, ישב בבית הסוהר, כי לקח שוחד. אבל מה זה משנה אם השם שלו כזה או כזה? זה כמעט, זה אותה תועלת. אבל לשון הרע לתועלת, צריך לחשוב היטב היטב, לבדוק ששת התנאים בסוף הלכות רכילות. כן? אפשר לומר שזה דבר שכולם מכירים? כולם יודעים. זה דבר לא שמענו, כי כולם יודעים. תראה. אז למה איתו? זה ההיתר של הפטלטה. שלושה אנשים יודעים, כל הכפר יודע. אבל ימינו, שכל כך מופגזים באינפורמציה יומם וליל, בחדשות, כל שעה דברים אחרים, יכול להיות שאמרו הדבר הזה בחדשות 20 פעם, ואדם לא יודע. ולכן, אנשים אומרים, לא שמעת חדשות, אמרו, זה ים שאין לו סוף. ולכן אי אפשר לסמוך על זה שכולם יודעים. עכשיו, גם דבר שכולם יודעים, ומותר לספר, צריך לספר אם יש לו איזה צורך בזה. כולם יודעים שהמסעדה הזאת זה לא קשר, אל תאכל שם. אבל סתם לדבר. כדי להשמיץ או משהו, זה אסור גם אם הוא יודע. בקיצור, לפני שמדברים לשון הרע, לחשוב הרבה פעמים, כמו שחשבים הרבה פעמים אם לעשות ניתוח או לא. או לחלל שבת בשביל חולה. עמדה של אדם, אדם שנוקט עמדה. אדם שהוא? נוקט עמדה. אומר אמירה, הוא לא עומד מאחורי האמירה שלו. יש בעיה להזכיר אותה בשמו גם אם אתה רוצה להתנגד אליה? לא, זה לא בעיה. חילוקי דעות זה מותר. הוא אומר ככה, אנחנו לא חושבים ככה וכן הלאה. האם זה דבר שהוא לא לשווה? זאת אומרת, אותו אדם אומר שהוא לא אכפת לו, שכולם ידעו שהוא עובר עבירה. האם מותר להגיד את זה? אדם מפרסם שהוא עושה עבירה. אני מחלל שבת, תדעו לכם, אני מחלל שבת. טוב, זה שוב אותו דבר. יש תועלת או אין תועלת. תראה, החבר שלי, הבן שלו, יצא לתרבות רעה. אז מה, בשביל מה לספר? לא יקרה כלום בלי זה. שאלה אם יש בזה תועלת או לא. צריך לשקול היטב. האם פעם הייתי קוף, והאם זה סותר את התורה? הבעיה היא לא אם פעם היית קוף, אלא אם אתה עדיין קוף. זאת הבעיה. והלוואי ואדם בא מן הקוף, לפי ההתנהגות שלו, הוא בא מן האריה. מן הזאב, ככה נראה. על כל פנים, זה לא סותר את התורה, וזה לא בעד התורה. זה לא הנושא של התורה, אם אתה בא מן הקוף או לא בא מן הקוף. הנושא של התורה, שלא תתנהג כמו פרד, אין מבין וסוס וחיות. יכול להיות שזה נער, כמו כל מדע, אומנם יש המון המון הוכחות מדעיות שתורת האבולוציה היא נכונה. ים של הוכחות. אבל אי אפשר להיות בטוח. אולי יום אחד תהיה הכחשה. אין שום אפשרות מדעית להוכיח סופית שתיאוריה נכונה. אפשר רק להוכיח שהיא לא נכונה, אם היא מוכחשת על ידי ניסיון. אבל שהיא נכונה, איך אתה יודע? אולי נמצא תיאוריה אחרת. חשבו שכדור הארץ, השמש מסתובבת מסביב, ככה 1,000 שנה, 2,000 שנה, לא יודע. וזה לא היה נכון. חשבו שאין אנשים, כדורת שטוח,
זה לא נכון. ושהוא עגול ואין אף אחד בצד השני אחרת הוא ייפול. זה לא נכון. זה לא פרטים קטנים. זה מהפכה שלמה בכל ההסתכלות של העולם. כמו שאומר הפילוסוף קון, מבט אחר, הכל מתהפך. גם זה יכול להיות. לכן אנחנו לא יודעים אם אדם בא מן הקוף או לא בא מן הקוף. אלא הרב קוק אומר, העיקר שתיזהר לא לחזור להיות קוף. כלומר, האמירה הזאת, אדם בא מן הקוף, אפשר להשתמש בה לטוב או לרע. אם אני בא מן החיה, מותר להתנהג כמו חיה. מה הבעיה הזה? לא, אמר הרב קוק, אתה בא מן החיה, היזהר, אל תירדם השמירה, שלא תחזור להיות חיה. הרי יש החיה שבאדם, נפש אלוקית, ספר התניא, נפש בהמית, על פי האריז"ל, היזהר, יש באדם נפש בהמית. רמב"ם, ויולד שת, ויולד אדם, את שת כצלמו כדמותו. פשיטה, לא אומרים חז"ל, לא פשיטה. במשך 130 שנה הוא הוליד שדים. מה זה שדים? רמב"ם מורה נבוכים, תחילת חלק ב', זה אדם מבחוץ, חיה מבפנים. זה שדים. אנחנו יודעים מה זה שדים. נאצים זה שדים, נוצרים זה שדים. כדורץ מלא שדים כאלה. הוא אדם מבחוץ, חיה מבפנים. שט, ברוך השם, זה אדם מבחוץ, אדם מבפנים. יש אחד מחבל, נכנס לימית, התנפל עם סכין על תינוק בעגלה. אמו ראתה איזה, שוחחה עליו, הוא דקר אותו, הוא דקר אותה בגב 15 פעמים עם הסכין. בנס היא חיה. הגיע בן אדם, שלף אקדח, הרג אותו. הוא רויין ברדיו על ידי טיפש. איך אתה מרגיש אחרי שהרגת בן אדם? הוא אמר, זה שהרגתי, לא היה בן אדם. נכון. זה מצא חן בעיניי, ציטטתי הרבה. יום אחד בישיבה והבן אדם אומר, אתה לא מכיר אותי, אבל אני זה שהרגתי את זה, שהוא לא בן אדם. זה שקויה. זה בן אדם, זה... נו באמת. לכן, זה לא, אנחנו לא מוטרדים, אנחנו באים מן הקוף. הרב שמשון רפאי הירש אומר, זה גם לא מחייב מצוות כיבוד אביהם לקוף. לא, לא צריך. אם לקוף, למה לא לאמבות ולחיידקים ולאטום? לאטום, יש פה אטום. זה לא מחייב. זה לא מפריע לנו. אבל זה מעליב אם אומרים שאתה בא מן הקוף. ואם אומרים לך שאתה בא מן הבוץ, זה לא מעליב, לא. כי זה בוץ ארץ ישראל. זה משהו. זה בוץ ארץ ישראל, הוא קדוש. טוב, בקיצור, כתבתי חוברת שנקרא מרן הרב קוק באבולוציה. כי אמרו, כי שר החינוך, אדם דתי שכחתי שמו, הרב פירון, אמר שנה הבאה ילמדו בבתי ספר תורת האבולוציה בממד. אז עושיתי חוברת שיהיה, הוא הוחלף, אבל החוברת נשארה. אז שם יש דעות של הרב קוק, שהוא לא שולל את האבולוציה, ועוד הרבה נספחים של גדולים שלא שוללים, כולל, שכחתי שמו, ראש כולל חזון איש,
הרב גדליה נדל, שהוא תומך באבולוציה, וזה מאוד מפריע להם. מה הם יכולים לומר? שיקויפר מזרוחי כיפה סרוגה. אז הם אומרים, תראה, זה מורכב ולבלבלבל, לא יודעים מה לומר. אבל ככה הוא אומר. אפשר הרב שילת הוציא את השיעורים שלו בספר שנקרא תורתו של רבי גדליה, ומי שאין לו כסף לקרוא את הספר, זה נמצא בלינק, איך אומרים לינק? קישור. בקישור, בוויקיפדיה, בשם שלו. אז גם הוא אומר ככה, רבי עובדיה ספורנו. הוא אדם לנפש חיה. חיה! הוא היה חיה. אחר כך נתן לו כוח הדיבור. דיבור. אגב, האדם, האנשים פרימיטיביים היו הרבה סוגים. אנחנו צאצאי ההומו ספיאנס, שבא מאפריקה, ממזרח אפריקה, כלומר אתיופי. פעם היינו כולנו אתיופים. אז מה עם כל הלבן הזה? אני לא יודע מה, מרוב, סבון, לא יודע. אז זה נקרא Out of Africa. הכל בא מאפריקה. ואחרים נעלמו. כי ההומו סאפיאנס ידעה לדבר. והניאנדרטלי, שיותר חכם ממנו, ניאנדרטלי זה בגרמניה וזה, יותר חכם ממנו. רואים לפי גודל המוח וכו', הוא לא יודע לדבר. קרה לו להומו סאפיאנס איזו מוטציה במוח לטובה, הוא ידע לדבר. ולכן, או שהוא הרג את כל הניאנדרטלים, או שהוא השתלט על כל מקורות המזון, ולא נשאר כלום לניאנדרטלי. שלא נשאר. אנחנו, הגנים שלנו, 99% הומו סאפיאנס, 1% ניאנדרטלי. כי ודאי הומו סאפיאנס לא התחתן עם ניאנדרטלי. זה אומנם פחות גרוע מאשכנזים, ספרדי, אבל בכל זאת לא התחתן. אבל קצת יש איזה להתחתן. איזה ביזיון. איזה חילול השם. שהומו סאפיאנס ניאנדרטלי. נכון. מישהו שלח לי, איך זה נקרא? יש כזה יוטיוב, שטויות של חרדים, אבל הסתכלתי, זה נקרא ברדק. אני לא יודע למה הרבנים החרדים לא אוסרים את כל השטויות האלה, כולל השם המגעיל הזה. אז יש ועדת קבלה. 3 חרדים עם זקן שחור וכל. טוב, הבא בתור זה אשכנזי. כן. האשכנזי הזה הוא אשכנזי או ספרדי? טוב, זה לא אכפת לי, אבל אין לדעת. אם קוראים לו אשכנזי או אשכנזי? לא. אם הוא אשכנזי, הוא לא צריך שיקחו לו אשכנזי. אבל אם הוא ספרדי, אז הוא קוראים לו אשכנזי. זה לא שאכפת לי אם יהיה אשכנזי או ספרדי, אבל כדאי לדעת. למה כדאי לדעת? אני מרחם על הבנות שלו. ישבו בבית כל היום. למה? כי לא יקבלו אותם בבית ספר של אשכנזים. ועדת הקבלה לא תקבל אותם. אבל ועדת הקבלה זה אנחנו. כן, תראה, זה לא אכפת לי, אבל זה יהיה מצב. טוב, אולי נשאל אותו. לא נשאל אותו. אם הוא אשכנזי או ספרדי, לא. טוב, בסוף נשאל אותו. כנס, הוא נכנס, כמובן מיל ארוך, שחור, הכל שחור. עם פנים שחורות לגמרי. הם כמעט מתעלפים. יותר גרוע מספרדים. מתעלפים. אז הוא אומר לזה, למה אתה?
למה, מה קרה לך? אתה לא זוכר? למדנו יחד בישיבה, נו. זהו, זה חיימוב. לא, חיימוביץ', לא חיימוב. חיימוב זה שם ספרדי. זה עושה שגם מוזמן. אם זה לא היה עצול, זה היה מצחיק. זה נקרא ברדק ועדת קבלה. איי, איי, איי. טוב, לפחות שהחרדים צוחקים על זה, אז זה כבר התקדמות. למה דיברתי על זה? הומו סאפיינס מתחתן עם... אם אתה לא יודע לדבר, אתה לא עושה כלום. אחד אומר, אני הולך למעיין. אז הוא אומר, אה, שם, הי, או. אבל יש שם אריה, אומר, מה זה? שם, וואו, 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 וואו. ככה אי אפשר ללמוד חומש רשי, ככה, זה לא... זה תוקע את האדם. רבי עובדיה ספורנו, בהתחלה הוא לא יודע לדבר. אחר כך הוא כן ידע לדבר. אתה רואה, זה לא... לא נבהל. רבי עובדיה ספורנו. יש דרוש ארוך על זה. דרוש אור החמה של תפארת ישראל. בסוף סדר נזיקין. אבל אל תחפשו. מצונזר. תנזרו אותו. אולי יש הוצאות שזה כן מופיע. הוא אומר, כל הדורות אמרנו שיש השתלשלות עולמות. ואנשי מדע אמרו, לא נכון. אין השתלשלות עולמות. העולם הוא פה היום כמו שתמיד היה, טק. זה תיאוריה של אריסטו. שום דבר לא זז, מובא מורה נבוכים. ואנחנו אמרנו, לא נכון, השתלשלו עולמות. עכשיו סוף סוף, המדע מודה שהשתלשלו עולמות. רואים שצדקנו? אבל זה לא מצא חן בעיני רבים. צנזרו. אתה יודע, עכשיו כולם יחפש במשניות, אם יש דרוש רחמה, דרוש רחמה. זה... אז הרבה גדולים אמרו שזה לא מפריע לנו. הנה הבא, בא. מדקוף. מה הרב סובר לגבי התאוריה הזאת, האם זה... מה, אני סובר? כן, לגבי התאוריה הזאת, האם זה נכון או... מה זה שייך? אתה שואל בשם התורה? בשם הרב. מה זה בשמי? זה יותר איזה כבוד נותן לי. מצד אחד כל אנשי התורה, מצד שני כל אנשי המדע, מצד שלישי אני. זה מנפח את האגו, אני לא חושב כלום. מבחינה מדעית זה מאוד מאוד מבוסס. אבל זה לא אומר כלום. יכול להיות שיהיו סתירות. אני לא מדבר על מאובנים. מאובנים ברור שיש. זה לא תיאוריה מאובנים, זה עובדות. תיכנס למוזיאון, תראה מאובנים. אני ראיתי את המאובן הכי גדול של כל אירופה. כזה דינוזאור, 20 מטר. שם יש הרבה סנדוויצ'ים. זה לא... לא צריך הספקה כל יום. מביאים דינוזור אחד ו... ראש 2 מטר, הוא כמעט שלם, יש לו רק מתכת. באמריקה יש דינוזור יותר גדול. טוב, אמריקאים הם מוכשרים, זה... לא יכול... על זה אין ויכוח. אבל הוא יכול לטעון. זה לא התפתחותי, היו דינוזורים, אז זה טוב. לא יכול, כן. איך יצא להשמיד את כל הנאודטלים? לא היו כאלה שהתחברו ויש לנו מתודה? כל האוכלוסייה? תראה, נשארו בודדים. לכן אמרתי שיש בכל זאת הומו סאפיינס שהתחתנו עם נאודטלים. היה מושבה שהתחתנו? אף על פי שזה לא מקובל, אבל... נכחדו. מדובר בתהליכים של מיליון שנה, וזה לא... נעלמו, מי שזכה להתחדן, אי אפשר לשרוד לבד, לא בתוך קהילה, בתוך קבוצה, אלא אם כן הוא חובר. אבל הילידים באמריקה או באוסטרליה, מה הם? מה הם? הילידים, גם הומו סאפיינס? כל המין האנושי זה מההומו סאפיינס. זה התיאוריה שיש כרגע, אז אני לא הייתי. הומו סאפיינס, הפירוש אדם חכם. אחר כך היה הומו סאפיינס, סאפיינס. זה חכם בריבוע. זה בביקיות, זה בעיון, זה לא...
אין לי דעה אישית. המדע בינתיים אומר שזה מעולה. וזה לא סותר את התורה. אז מה? אדרבה. אפשר ללמוד מזה הרבה דברים טובים. שהנה מתקדמים, מתפתחים, מתעלים, ברוך השם, דוחה ריבונו של עולם, דוחף את עולמו, וכל וכל. הדתיים לא אוהבים את התיאוריה הזאת. חרדים ודאי לא, וגם דתיים לאומיים לא. אצל הגויים יש כאלה, יש כאלה. אף על פי ש... זהו, זהו, תורת ההתפתחות. השיטה החלופית היא שריבונו של עולם ברא את הכל בבת אחת, קומפלט מוכן. קוראים לזה בריאתנות. קריאציוניזם. בבת אחת. עכשיו, מה אני נספר? אלה אומרים, תראה, תורת ההתפתחות זה הרמוניה מופלאה, זה תהליכים אדירים. אלה אומרים, יש אלוהים, הוא ברא את הכל, יש אלוהים. לכן אין התפתחות, זהו. אלה אומרים, יש התפתחות, אם כן אין אלוהים. ואלה אומרים, אין התפתחות, אז יש אלוהים. אמר אחד, שכחתי שמו, הרב מיכאל אברהם. הוא אמר הפוך. הרי ההתפתחות זה תהליך מופלא, שאי אפשר להסביר אותו. אתם אומרים שאין אלוהים, יש התפתחות, אבל התפתחות אי אפשר להסביר. זה כל כך סירופי מקרים. יכול להיות, אבל עובדה. עובדה שיש התפתחות, אז אין אלוהים. הוא אומר, כל אחד יורה אל עצמו ברגל. החילונים, אם יש דבר שקיים, אבל הוא לא ניתן להסברה, בגלל ההרמוניה המופלאה שלו, זו הוכחה שיש אלוהים. אז התעתיים היו צריכים לומר, יש התפתחות, וזה דבר כל כך מופלא, שאין לזה הסבר, אלא זה סיכוי של אחד בחזקת 10, ש10 הוא בחזקת 24, לא יודע, סימן שיש אלוהים. והחילונים היו צריכים לומר, אין התפתחות. ולכן אין אלוהים. טוב, תתבלבלו. בכל. קיצור, יש אלוהים, זה בטוח. התפתחות. בינתיים יש, עד שיוכח להפך. הוא מוטרד, נו. הרב, אני שואל, בעצם יש הבדל אולי בין הערכות שהיו פעם על האם העולם הוא שטוח או לא שטוח, כי באמת זה דבר שהוא מאוד מופשט ואין לו השגה, אבל לעומת זאת לגבי הערכות האלה, הן מאוד ממשיות, מאוד, כמו שהרב אומר, זה לא כאילו אותו חומר של ודאות, זה לא אותו... אתה אומר שזה פחות ודאי. אז שעל ה... כדורת שטוח, כן. זה... זה לא ודאי, זה תיאוריות. זה שטויות, נו. לא, עד היום הזה יש שחושבים ככה, שכדורת שטוח. מישהו אמר לי, רב אחד, נתן שיעור, להוכיח שכדורת שטוח, ומי שלא מקבל את זה הוא כופר. אז אמרתי את זה, אמר לא, 59 שיעורים ביוטיוב. שכדורת שטוח, אתם לא רואים פה, שטוח. פה לא כל כך, זה בולט משהו, אבל זה שטוח. נכון. אבל הפיזיקה האינשטיינית, שדחתה הפיזיקה הניוטונית, זה לא דברים שאפשר למשש. זה דברים שקשורים למבנה החומר, האנרגיה, שאנרגיה זה חומר, חומר זה אנרגיה. זה לא דברים שאפשר למשש. אבל גם בזה יש הוכחות חזקות מאוד. עד אשר יוכח להפך, אבולוציה. זהו. מופיע אולי בגמרא שכל החיות נבראו כהווייתם ובשלמותן? אם כן, זה לא מסתדר עם האבולוציה שהחיות מופיעות לאט לאט, מבונים וכו'? כן, כולם נבראו בצביונם. הכוונה שהחיות הם, זה על פי החלטה אלוקית, בסדר הנהגה אלוקית.
ריבונו שם שאל את כל החיות, את שבעת רצון? זה בסדר? כן. הפיל, אתה, כן, פיל. יש לו כוח כזה, עכבר כזה, עכבר כזה. כל בעל חיים הוא שבע רצון, יש לו כוחות וכו' וכו'. אז הוא ברא אותם כצביונם. צביונם זה רצונם. אבל באיזה תהליך הוא ברא אותם? זה לא קשור. זה לא אומר שהוא ברא אותם בין רגע, אלא הוא ברא את כל החיות כמו שהם היום. אבל איך הוא ברא? זה חוכמתו יתברך. איך הוא ברא אותם? רב, לחשוף ילדים קטנים לזה? מה עם ילדים קטנים? כמו כל הדברים. למה הוא לא יכול להבין את זה? אדרבה, תכחיש את זה, יום אחד הוא ישמע, הוא יתעלף. אתה יכול לומר לו, שלאט לאט, ריבונו של עולם, מה הבעיה? הכל בתמימות וזה, פילי הבריאה. אבל הרב, זה מיוחס, בדרך כלל בחברה, הילד לא יכול להבין מורכבויות, זה מיוחס לחילונים. וילד קטן? זה לא מורכב. ריבונו של עולם יכול להביא גשם בזה שהוא לוקח קומקום ועושה פלאץ', יכול להביא גשם על ידי שהשמש מכה באוקיינוס, עולים מים עם לחות, עולים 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 עולים, נדחפים עוד מים עם אוויר עם לחות, נדחף אל החוף. הרוח תמיד נושבת מן הים אל החוף. הרוח עם מים, עם אוויר עם לחות מגיע, נתקע בהרים, מטפס, קר שם, טיפות מים, מיקרוסקופיות, עננים, עוד תהליכים, רוח, קור, גשם. אז זה לא הקדוש ברוך הוא שמביא גשם, אלא מה אתה רוצה? שנגיד בשמונה עשרה, מחמם את המים של האוקיינוסים, ברוך אתה השם, אי אפשר ככה להתפלל. אז כזו הוא מביא גשם. איך הוא מביא גשם? זה לא עניין שלך. גם החקלאי, הוא שואל, יהיה גשם? טוב, תשמע, לחות של... עזב אותי לחות. יהיה גשם כן או לא? הוא רוצה לדעת, תכלס שורה תחתונה. זה לא מעניין אותו, כל הדברים האלה. זה מדע. כזו הוא מוריד גשם, איך שהוא רוצה להוריד גשם. אדם הולך לשירותים, אני מודה לקדוש ברוך הוא. רופא חול בשר הוא מפליא לעשות. רגע, רגע. קודם שמים בפה. כף כף לא עושים. ובארוק יש כבר חומרים שהורגים את החיידקים, חלקית. אחר כך זה יורד, מגיע לטריסריון, דואודנום. שם זה אמבוש של החיזבאללה. כל מיני חומציות, תוקפות, את האוכל, מפרקות אותו וזה. אחר כך יורד אל הבטן, שנקרים, טק, פשטי, טק, נעשה נוזלי, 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 עובר דרך הדפנות, החצי חדירות של הקיבה, נכנס לדם, מטייל בדם. אתה רוצה לומר כל זה אחרי השירותים? כבר לא נלך לשירותים. מה הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה? אז הוא עושה ככה. ודאי שזה פלאים. רופא חול בשר הוא מבליל לעשות, יצר את אדם בחוכמה. הוא ברא בו נקבים, נקבים, כמה נקבים, כמה חלולים. תביא לרשימה של כל הנקבים ושכל החלולים. אם ייפטר לך, אני אעשה את זה, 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 זה. סע, סע. לכן, הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא שואלים אותו איך הוא עושה. אז יש אומרים, הקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו לציון. בוודאי הקדוש ברוך הוא יחזור אותנו לציון. אבל הוא יכול לעשות את זה דרך הקונגרס של באזל, אם הוא רוצה. הוא יכול להחזיר לציון איך שהוא רוצה. אתה לא חייב לשבת באמריקה ולחכות שהמשיח יבוא על מרבד קסמים
ויגיד, let's go boys, ויעלה את כולם, יביא לארץ, כל אחד יקבל, וילה עם חדרים, עם גינה, עם מקווה על יד, אם הקדוש רוצה, יכול לעשות ככה. אם רוצה, יכול לעשות אחרת. איך שהוא רוצה, הוא לא שואל אותך. לפעמים הוא עושה בטבע, זה בעיניי, לפעמים הוא עושה בנס, לפעמים הוא עושה במורכב. גם טבע, גם נס. מה שהרב עכשיו אמר, אומרים שזה סוד, כאילו זה כבר... מה שהרב אומר כל הזמן, שהרב קוק מסביר דברים עליונים בצורה פשוטה. כן. אז זה עדיין לא ברמה של ילדים. אי אפשר להסביר לילד דברים עליונים בצורה פשוטה. אי אפשר להסביר לילד שאדם בא מן הקוף. אל תדאג. הילדים שלנו הם מאוד מאוד חכמים. יותר חכמים ממה שאנחנו חושבים, רק הם מרמים אותנו, שלא נתפוס אותם, הם חכמים. זה לא כל כך מסובך להבין דבר כזה. אבל זה כמו כל ידיעה מדעית. כל ידיעה מדעית מוסרים לילד לפי גילו, וגמרנו מה אתה רוצה. כמעט כל דבר אפשר להסביר לילד. אם מסבירים טוב, ואתה לא צריך לומר לילד שיש ריבונו של עולם, יותר מסובך. בכל זאת אתה צריך להגיד לו. הוא אומר, ריבונו של עולם הוא איש עם זקן לבן היושב על ענן. אבל זה לא ככה. אז צריך להסביר לו. כבר בגמרא. מי זה היה? אביי ורבא. איפה אלוהים? אחד, אתה תקרא. שני יצא חוצה את השמיים. מכתפי, כבר כשהוא קטן הוא מבין. אז גם זה הדבר הכי מסובך בעולם. ואתה צריך להסביר לו לאט לאט, מי זה ריבונו של עולם. ילד קטן שואל, מי ברא ריבונו של עולם? שאלה ידועה של ילדים. אפילו השבוע שאלו אותי, נתתי שיעור לילדים. מי? אופקים, אופקים. מי ברא אלוהים? אז צריך לענות לו. ילד כיתה א' או ב', לא יודע. צריך לענות לו. הבעיה שאנחנו לא יודעים לענות, אז זה לא בעיה. מה שאתה לא יודע לענות, אתה מדובב את הילד. על ידי שאלות ותשובות, עד שהוא מגיע לפתרון. עד כאן בעזרת השם.